אהלן נינון, ערב טוב, כאן מאשדוד, חוף לידו, כאן באשדוד. פשוט תענוג, אווירה נפלאה. עוד מעט נהיה עם כל הנושאים החמים הבוערים וכל השאלות שלכם והתגובות שלכם מהבית כרגיל באולפן הפתוח. פתיח קצר ואנחנו מיד מתחילים. טוב, חזרנו חברים, כאן חוף הלידו, מתחילים תוכנית של האולפן הפתוח, גם בדפי הפייסבוק של חדשות 04, 04 ערוץ 20. נועם סלע, אהלן. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב, אחלה חוף. אלינו, אחלה חוף. אחלה אוויר. ילדותך כאן. כן, כן, סבא וסבתא שלי גרו פה קרוב, וזה מעלה זיכרונות טובים. מעלה זיכרונות טובים, עיר נפלאה צריך לומר, תוססת, חיה גדולה, עיר רצינית בישראל, בן דיריזל. אהלן. אם אנחנו נמצאים פה ולא בסדרות, זה כבר אומר שהמצב טוב. הרבה זמן לא היית בסדרות, זה אומר ששקט שם. כן, כן. ברוך השם. שישאר ככה, שישאר ככה. גם אשדוד באותה גזרה, צריך לומר, פחות או יותר. לפעמים זה פה, לפעמים זה שם. שנינו יודעים שיהיו עוד. יהיו, השאלה מתי. זה עניין של זמן. מתי שבא להם. כן. אנחנו לא מפחידים אותם, צריך לומר. שר הביטחון החדש לא מפחיד אותם? פחות. לא יודע. אני לא חושב שהם חוששים ממישהו. אתה יודע, אתה אומר שר ביטחון, אני אומר לך נתניהו. בסדר, ראש הממשלה, הם לא חוששים. זה הייתה הרעה בציניות. מי שיורה מתי שבא לו. אני כתושב שדרות יכול להגיד לך שבפעמיים שלוש שירו בחודשים האחרונים, התגובה בכלל לא הייתה הרבה יותר חזקה, וכל אותן ההצהרות של גנץ, כשהוא היה מועמד לראשות הממשלה, במבחן המציאות לא באמת עמדו, התגובות לא השתנו בכלל. כן, התגובות לא השתנו בכלל, אבל צריך, בואו קודם כל נזכיר שאנחנו כאן באשדוד, על הטיילת. של אשדוד, גם הים כאן באזור, פתוחות. אבל כן, אנחנו צריך לזכור תשעת הימים רגע לפני תשעה באב, וגם מי שמסתובב קצת רואה את העם ככה מתכנס לתוך האירוע הזה. אני לא מדבר על ההפגנות בירושלים, אחר כך נעסוק גם בנושא הזה. אנחנו באמת בימים סופר חשובים ובתקופה גם שמכניסה אותך לימים האלה, אם ניקח גם את הנגיף, את כל הדברים מסביב, מכנס אותך לתוך תשעת הימים ותשעה באב. ימים של חשבון נפש, ימים שאנחנו אמורים להרבות בהם באחדות, אבל כשאתה מסתכל על מה שהיה בירושלים רק אתמול לדוגמה, הפוך מאשדוד, סוג של, אם אני אגיד במילים קיצוניות, חורבן בית שלישי. כאילו, הקמנו מדינה, הגענו לפה, התכנסנו פה, ואוכלים אחד את השני, בדיוק הסיבות שגרמו לחורבן בתי המקדש. תחבר למה שהוא אומר, תראה, אנחנו באמת נמצאים בתוך תשעת הימים, וידוע שבית שני חרב על שנאת חינם. אחד מהלימודים הגדולים שאנחנו בתוך החשבון נפש הזה תשעת הימים, אנחנו אומרים אנחנו רוצים להרבות באהבת חינם, אבל כמו שמנדי אמר, אנחנו בדיוק רואים תמונה הפוכה, עולם הפוך ראיתי, גם בירושלים, גם בתל אביב, בקיסר ההפגנות האלה, ולפעמים התגובה להפגנות האלה, וכל האירוע עכשיו שעם ישראל נמצא בו, שדווקא עם ישראל ברגעים קשים יודע להתלכד ולהתחבר. אנחנו ראינו את זה ביום כיפורים בששת הימים, בצוק איתן לאחרונה, בכל המבצעים והמלחמות, אבל פה שיש לנו נגיף, להילחם בו, לאחד שורות ולהילחם בו, וזה לא שייך אם יש לי ביקורת על הממשלה, או אין לי ביקורת על הממשלה. כשיש נגיף ויש לנו אויב, אנחנו צריכים להתלכד. אנחנו לא רואים את זה, אני אומר לך, באופן אישי, האמירות, הטוויטר, הרשת, מלאת שנאה, זה מאוד חורה לי באופן אישי, מאוד עצוב לראות עם ישראל ככה, ואנחנו צריכים לקבל על עצמנו להרבות באהבת חינם. אולי נסראללה עוד מעט יאחד אותנו באיזה מבצע חלילה. לא יודע, אני גם לא... רק ככה אנחנו יודעים להתאחד. כן, אבל גם הייחודים פה הם זמניים תמיד. אני חושב שמי שצריך לשנות קצת את הכיוון שלו, זה נציגי הציבור שלנו. נציגי הציבור שלנו, אתה רואה את האמירות שלהם, אתה מדברת על הרשת החברתית, לא יודע, אנחנו מדברים עם חברים, לך יש חברים בשמאל, יש חברים בשמאל, לך יש חברים בשמאל, ואנחנו חברים מאוד טובים. העם, בחסית, ברובו מאוחד. אני לא מדבר על הקומץ האנרכיסטי הזה שלא מייצג שום דבר, ניגע גם בזה בהמשך התוכנית, אבל אני מדבר על עם ישראל ברובו מאוחד, מחובק, יודע ללכת יחד, יש דברים שקושרים את העם הזה יחד, זה חיילי צהל, זה מסורת ישראל, הרבה הרבה דברים שקושרים את העם הזה ביחד. נציגי הציבור שלנו, נציגי הציבור שלנו מזייפים. אתה רואה את האמירות של אחד כלפי השני, וזה מחלחל משם, צריך לומר את האמת, נועם, בדברים האלה. נכון, זה גם מחלחל משם, ויש פה עוד תפקיד חשוב שאפשר להסתכל עליו ולבקר אותו, זה התפקיד של התקשורת הישראלית, או התקשורת מיינסטרימית, שאתה רואה שברובה היא מתעסקת, במה היא מתעסקת? א', בלקחת איקס אנשים שעושים איקס דברים ולנפח אותם, תכף ניגע בזה בגוש קטיף וכל ההפגנות, אבל לקחת 4,000 איש, 5,000 איש, 6,000 איש,
ולהפוך את זה בכותרות, בסטריפ, המחאה של המדינה. פה באשדוד אני לא רואה פה שום מחאה, ואז לנפח ולהראין... שהיו הרבה יותר גדולות ולא... התקשורת ללא ספק תופס חלק בכלי התקשורת, יש לי, כן. יש לי עמיתה שעובדת בכלי תקשורת ישראלי מאוד גדול, שאוהב לנגח את ראש הממשלה נתניהו. לפעמים היא נעזרת ואומרת לי, תשמע, אולי אתה מכיר באזור הדרום, חבר'ה כאלו ואחרים, לדוגמה עכשיו שנפגעו מהקורונה. הבאתי לה מישהו ששיבח את נתניהו, למרות שהוא איש עסקים שנפגע, אומר, תשמע, אני לא בטוחה שזה ייכנס. למה? האורך שלי פחות אוהב את זה. זה לא ייכנס. למה? כי זה בעד נתניהו. אתמול מראה לי, איש עסקים בקיסריה. הם מחפשים ומלבים את האש. איך הוא ניגש, הוא ימני, איך הוא ניגש לכתב של 13, מבקש להתראיין, אומר לו, אתה לא. זה בדיוק כי זה לא מעניין אותם. אבל אותי לא מעניין האמת שמה שקורה שם. צריך להגיד את זה ביושר. גם לאנשי תקשורת, מכל ערוץ שהוא, מכל מדיה שהיא, יש אחריות ציבורית בימים האלה. אי אפשר לנפח ולהסיט ולפלג, ואחרי זה לבוא ולהגיד, הוא מפלג, הוא מסיט. לא, גם לתקשורת ולאנשי תקשורת ולערוצי התקשורת, יש אחריות ציבורית. אנחנו בימים מאוד רגישים, יש מגפה. אבל חלקם לא מעניין אותם מה שאתה אומר. נכון. ולכן אני תמיד אומר, זו הבעיה, לכן אנחנו נמצאים במצב הזה. לא תקבלו את ההסתה ואת הפילוג. נכון. טוב, אופרה בן שטרית כותבת, כאן אלו שמפגינים, רובם לא מאמינים בתורה, חורבן בית המקדש, לא מדבר אליהם ולא מעניין אותם. אני חושב שהחבר'ה האלה, ואנחנו רואים את כולנו את הסרטונים משם, אני חושב שהחבר'ה האלה, זה לא שזה לא מעניין אותם התורה או לא, לא מעניין אותם כלום. אנרכיה, גואה, רק לא סמים, ביבי. הדברים האלה, גם ראינו את המשטרה תפסה מישהו מהם עם סכין וסמים. סם מסוכן, כך הגדירו במשטרה, אני לא יודע איזה סוג זה היה, אבל זה לא משנה. אני לא רואה את זה שום דיווחים. זאת אומרת, אם זה היה בהפגנת ימין, אז היית רואה את זה כותרת ראשית. זה לא תפס שום כותרות. ברור, אבל אני רוצה לקחת אתכם, תשמעו, אנחנו נמצאים, באמת, אפילו קשה לדבר על הדברים האלה, אבל ממש, לפני תשעה באב, חורבן הבית, הכל. ואתה רואה אתמול חשופת חזה עם דגל ישראל, היא עושה מבצעת שלוש עבירות, מי שלא מבין, גם התערטלות בציבור שזה אסור, גם ביזוי הדגל בצורה שהיא עושה את זה, וגם הדגל עצמו, צד אחד כחול לבן, צד שני אדום לבן. מי שמכיר את חוק הדגל והסמל יודע שגם זאת עבירה, אסור לשנות מדגל ישראל צורתו, צבעו, וכל הדברים האלה מסביב. גם הדגל ישראל שצובעים אותו בשחור, כאילו, מה נסגר איתכם? זה גם ביזוי של הדגל, לפי מה שאתה אומר. אבל כשזה לצד אחד זה מותר, וכשצד אחר עושה את זה, אז אוי ואבוי. אין הרבה מה להוסיף, זה גועל נפש. איפה היועץ המשפטי לממשלה? איפה היועץ המשפטי לממשלה שמתעסק בכספים, בעברות? לך אגב, אני קורא ראש הממשלה בנימין נתניהו, אמר לי היום עורך דין בכיר, עשה חוות דעת על העניין הזה של הכספים. הוא אומר, שים קצוץ על מה שאומר היועץ, הוא בסך הכל יועץ. שים קצוץ, גם אם הוא אומר שזה לא חוקי, מקסימום יבשל עוד תיק, אבל תוכל להתמודד עם התיקים הרציניים ולקבל כסף. שים קצוץ, כך אומר פרקליט בכיר היום, אומר לי את הדברים האלה, ואחרי שהתייעצות עם עוד כמה פרקליטים, איך אומר, ביניהם גם אנשי שמאל, אומר, שבקטע הזה זה משהו צריך אני לעשות. אני אומר, בקשר לאותו קומץ הזוי, ובאמת, אנחנו עכשיו צריכים להתעסק, כמו שאמרת מקודם, במאחד שבינינו, ויש המון. אמרת, מסורת ישראל, צבא הגנה לישראל, שלנו אתגרים מצפון. זה שיש אישה או אנשים קצת הזויים, או יכול להיות שיש להם אי אלו בעיות נפשיות, שהחליטו עכשיו להתפשט עם דגל ישראל בכיכר פריז, זה בסדר, מטורפים יש בהרבה מקומות, אנחנו צריכים לתת להם בדיוק את המקום שלהם, הם אפילו לא פיפס מתוך הקומץ, מתוך הקומץ כן, של הקומץ. כן, אבל עדיין, אתה רואה את ראשי המחאה יוצאים נגדם, מתבטאים נגדם, אתה רואה כאילו זה משהו סחבקי נגד נתניהו. ביזוי המנורה, ביזוי דגל ישראל. ביזוי הכל. זה ביזוי קודשי ישראל, שזו עבירה בפני עצמם. אני מנסה לחשוב, אתה יודע, אמרת, ראשה, לפני השידור, 15 שנה להתנתקות, אני מנסה לחשוב, נערה... לגירוש, לגירוש מגוש קטיף. נערה במחאה של גוש קטיף שהייתה עושה את הדברים האלה, זה היה תופס כותרת ראשית של ביזוי הדגל, ביזוי המנורה, ביזוי זה. ודרישה אבל, למעצר אבל וכל שוב, הדברים ואני סביב. ואני חושב שבאמת ה-15 שנה האלה מחדדים את ההבדלים בין מה שהיה אז לבין מה שהיה היום. כך לדוגמה את ניסו שחם, אז שהיה מכתזיות ותפרקו להם את הצורה וכו'. עכשיו, כשמפעילים את המכתזיות, שהשמאל פתאום נפגש בכלי הזה, אחרי שהחרדים סבלו ממנו, והאתיופים סבלו ממנו, והימנים סבלו ממנו, פתאום רצים לבגץ. איפה הייתם עד היום? אבירי זכויות האדם. לאיפה נעלמתם? טוב, אז יש לי מניפס שלם. היום ישבתי וחשבתי עם עצמי, ככה, מה ההבדלים בין התקופות? אמנם אני הייתי באמת נער, וככה סיפור אישי, היה לי בדיוק איזה גיבוש ליחידה מיוחדת, ובאותו זמן בדיוק היה יכולת אחרונה, הזדמנות אחרונה להיכנס לגוש קטיף. אני זוכר את זה שקיבלתי את ההחלטה להיכנס לגוש קטיף, ולהיות במכינת עצמונה,
באמת בילינו שם שלושה שבועות ממש מרתקים. אני רוצה לעלות על הקו עכשיו את הרצל חג'אג', הורי שקול שנמצא איתנו על הקו, אביה של שיר חג'אג', זכרה לברכה. הרצל, ערב טוב. הרצל, שומע אותי? טוב, אני לא שומע את הרצל, אנחנו נעשה שוב. למה ביקשנו גם לשוחח עם הרצל חג'אג', היום אמר לי הורי... שומע עכשיו הרצל איתנו? כן, כן, שומע, שלום לכם, ערב טוב. הרצל? אני שומע. עכשיו אני שומע, שלום לך, ידידי. תשמע, היום דיבר איתי אחד מההורים השקולים, ואמר לי כשהוא ראה את התמונות ואת הסרטונים של אותה חשופת חזה עם דגל ישראל, שהוא בכה ואמר, בשביל מה הבאתי את הבן בשביל המדינה הזאת, אם זה מה שאני מקבל מחלק מאזרחי ישראל. איך אתה מרגיש כשאתה רואה את הדברים האלה? זה פוגע בכבוד של הנופלים, זה פוגע בכבוד של החיילים שחיים אפילו, פוגע בכבוד של המדינה. אבל זה קומץ כל כך זניח, כל כך זניח. ואני אגיד לך, אדם המעצבן אותי הכי הרבה איתם, שאם הם היו הולכים לאיזה מקדש בודהיסטי ועודו, היית רואה אותם משתחווים לפסל ומכבדים את המקום ואת הסמלים, ואם היו הולכים למסגד גם אותו דבר ולמנזר. אבל מה שקשור פה ביהדות, מה שקשור במדינה שלנו, הם מרשים לעצמם לעשות מה שהם לא מרשים לעצמם לעשות בשום מקום אחר. זה מה שמבזה, זה מה שמעצבן אותנו, זה מה שכואב לנו. אני ראיתי גם עם הסמל המנורה, אנחנו איבדנו את הילדים שלנו, אני איבדתי את שיר, אבל המדינה הזאת מאוד חשובה לנו, הסמלים שלה מאוד חשובים לנו, ואני חושב שיש דרך לעשות כל דבר. אני מאוד מאוד עם העצמאים, ואני הייתי עצמאי פעם, אני יכול להבין אותם. אני יודע, אני מבין שהחבר'ה האלה שעושים את זה, זה לא עצמאים, אבל עצמאים, אתם עושים שם הפגנה, תקיעו את החבר'ה האלה מתוככם. אתם לא יכולים להגיד שזה הפגנה שלכם, של העצמאים ושל כל ה... באמת, אנשים שנפלו חזק בקורונה, במחינה כספית, והם נותנים להם במה. אנחנו רואים מה הולך שם, ארי קרישנה וכל מיני דברים שאתה לא מאמין שזה בכלל במדינת ישראל. זה פשוט, פשוט מטורף. אתה שומע אותי? כן, וכשאתה מדבר עם הורים שקולים אחרים, שאתם רואים את כל הדברים האלה, הרצל, מה הם אומרים? אמרתי לך, זה פשוט מעליב אותנו, זה מעליב את הזכר של הילדים שלנו. זה מעליב את המדינה, אתה יודע, את הבסיס, את הממש, את הבייסיק שלה, אתה יודע, אתה רואה את זה, אתה לא מאמין. אני, תראה, אני ראיתי שם דגלים של אנטיפה. מי שיודע מה זה אנטיפה, זה כמעט נאונטים. מי שראה, אנחנו רואים שם דגלים של אשף. אנחנו רואים אותם, מרימים דגל, שלט עם השם של יד, הבחור. פנתי הוא מסכן שנהרג על ידי שוטרים שחשבו שהוא מחבל. אבל עם כל הכבוד, במקומות האלה, מלא מחבלים קופצים, ולפעמים מקומים טעויות. וכואב לי עליו שהוא מת. אבל לא ראיתי אותם שמניפים דגל עם השם של שיר, שכואב להם שהיא נהרגה בפיגוע, ולא ראיתי, רק כל הזמן, הם כל הזמן ראיתי דגלים של חדש שם. ודגלים של, אתה יודע, ממש, של כל הקיצונים למיניהם. מה איתנו? מה עם הכבוד שלנו? למה הם צריכים לבזות הכבוד כן. של הילדים בהחלט, שלנו? בהחלט דברים קשים. הרצל חג'אג', אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. אני מודה לכם. טוב, חברים, אנחנו כאן בטיילת באשדוד. אנחנו אחרי ההפסקה נחזור עם הנושאים, השאלות שלכם, התגובות שלכם, וגם דברים נוספים ומעניינים שעוד טרם שמעתם. מיד. חזרנו כאן, אולפן הפתוח, טיילת אשדוד. נועם סלע, אתה, יש לך את הסיפור האישי שלך מהגירוש לפני 15 שנה, מהגירוש מגוש קטיף. תראה, הסיפור שלי הוא סיפור של הרבה נערים, שפשוט באמת באותו קיץ היה לי התלבטות, היה לי איזה מיון לצבא, לאחד מהיחידות המיוחדות, והתלבטתי אם לרדת לגוש קטיף או לא. בסוף ירדתי לגוש קטיף, מצאתי עצמי שבועיים במכינת עצמונה, עם הרב רפי פרץ, היום שר בישראל, אחרי זה עוד היה הרב הצבאי הראשי. תשמע, אני זוכר כל רגע ורגע מהקיץ הקשה הזה, שאני חושב שהוא ייצב אותי כבן אדם, ובלא מעט מובנים ייצב פה את הפוליטיקה בישראל ואת מדינת ישראל, הגירוש שנעשה מגוש קטיף. והיום כשאני משווה את האירועים שקורים היום, שאנחנו רואים אותם היום, מקודם מנדי דיבר על זה, לאירועים שהיו בגוש קטיף, אז אני נזכר בכמה וכמה דברים.
למשל חופש ההפגנה, יש היום הרבה אנשים שמדברים על הזכות להפגין, זכות ההפגנה וחופש הביטוי, דבר מאוד חשוב, אבל אותם אנשים אני לא זוכר אותם. אני בניגוד אליך לא חושב שזה דבר חשוב, עשו מזה דבר חשוב. לא, אני לצורך העניין, יש הפגנות ויש הפגנות, זה זכות אנרכיה, זה לא צריך לעשות כללים מה זאת ההפגנה. אני לצורך העניין צריך שיש שוויון. בדיוק, אני לצורך העניין מאמין בחופש להפגין. אבל אני אגיד לך מה אני מתכוון, סליחה שאני קוטע אותך, זה באמת חשוב לדבר על זה פעם אחת. אתה רואה את הרישיונות שנותנים לפעמים, לא לכל הפגנה יש רישיון, אבל רישיון שנותנים להפגנה, יש כותרת. הפגנה נגד המצב הכלכלי. אז איך בהפגנה הזאת יש כיבוש? איך בהפגנה הזאת יש עזרה כיבוש? אבל זה בניגוד לרישיון, אז זה לא הרישיון. זה לא הרישיון, אבל אף אחד לא אומר שום דבר. אבל זה עוד, זה עוד. כי אם יגידו שזה הפגנה, הם לא רוצים להגיד שזה הפגנת שמאל. ראית עכשיו שבוע שעבר הם כעסו על מפקד מחוז ירושלים, שהוא אמר שמאל. הפגנת שמאל. כן. מה זה אם הפגנת שמאל? לא, ממש הימין שם, הם לא הדרוק. לא, אני אגיד לך עוד יותר מזה. אני אקח את מה שאתה אומר צעד אחד קדימה. אני זוכר, הרי מדברים על החופש להפגין וזכות המחאה, וזה בסדר. אבל איפה היו כל אותם אנשים שאני רואה אותם היום בטוויטר ובעיתונים ובחדשות, מפמפמים את המסרים האלה של החופש המחאה? איפה הייתם כשניצב ניסו שחם אמר לשבור את הידיים ואת הרגליים של אותם אנשי כפר מימון, שהייתי בתוכם, שעמדנו בועז כמו ילדים טובים, לא הוצאנו הגה נגד הצבא, לא הוצאנו הגה נגד המשטרה, לא פעלנו נגד, והוא אמר לשבור את הידיים ואת הרגליים. איפה היה בית המשפט העליון שחופש הביטוי וזכות האדם וחופש האדם וחירותו היא כל כך חשובה, שזרקו אנשים מבתים לרחוב? איפה היה בית המשפט העליון? איפה היו האנשים שמדברים על מקטזית? מקטזית? כל מי שחסם כביש, לא רק שהפעילו עליו מקטזית, אנשים, השוטרים ירדו ושברו לו את הידיים ואת הרגליים. כל האנשים האלה, מעצרים המוניים של אנשים, מעצרים אטום הליכים, מעצרים אטום הליכים. אני חושב שאתה יכול להיות גם את ההשוואה בציטוט של יאיר לפיד אז, שדיבר על החברה, אני לא זוכר את המילים שהוא אמר, שהם מעיזים לחסום כבישים וכו', וצריך לשבור להם את העצמות. איפה אתם היום? מה קרה? זה רק מראה דבר אחד, הסיפור הזה של חופש הביטוי והליברליזם הוא בא מפוזיציה. כשזה מתאים לך אתה זועק על זה, וכשזה לא מתאים לך שישברו להם את הידיים ואת הרגליים. וזה מה שהיה בגוש קטיף, ואני רוצה להגיד שהשינוי המהותי, בגוש קטיף אנחנו היינו קומץ קטן, היום ברוך השם, הקו המחשבה, הקו הרוח, הלך הרוח של גוש קטיף הוא הרוב. הוא הרוב, וזה מה שהשתנה. אנשים התפקחו. כן, קודם כל רק קצת תגובות, גולן עתיה, ששמעו קודם את הרצל חג'אג', כואב ממש הלב על הדברים, כך כותבים כאן. אני רואה כאן את תושבי אשדוד, שחלקם לא ידעו שאנחנו כאן ורוצים להגיע, יש לכם זמן, כמה דקות אתם יכולים לבוא. שלומי חורי, ליאת בנרי, מושחתת שתיתן את הדין, עוד מעט נראה לכם על הפגנה שהייתה היום מול ביתה, את זה רק חלק מכלי התקשורת מפרסמים, רק 20-04-04, היתר זה לא מעניין אותם, אבל הזכרת את ה... יש בגץ הרי שאסור עכשיו עם ה... למכתזיות וכל הסיפור הזה. עכשיו בוא נקריא לכם את אלה שהם נגד הפינוי הזה של כלי התקשורת. אני מקריא לכם מ-2005, מוואלה, אתר וואלה, כן? ככה הם כתבו אז, כן, על אנחנו מדברים בדיוק 15 שנה, הגירוש מקוש קטיף, ולהם השריע המחאות של המתנחלים, שבסך הכל על מה הם מוכרים? על לקיחת שטח מארץ ישראל. צריך לומר, זה לא על קשקושים עכשיו, הפגנות על שטויות, על דברים מהותיים. וכך הם כותבים, כתבו, והכתבה הזאת נמצאת עד לרגע זה בוואלה. כן? להלן רשימה של דברים שאפשר לעשות כדי להבריח את קומנדו ההתנחלויות חזרה לג'בלאות שלהם. אנו כאילו הם איזה אויבים. כן. לרדת לאלון, לאלון בקבוצות גדולות עם שרשראות כבדות נבוטים למטיבי עינף, או סתם אגרופים עם נצרה משוחררת. וואלה. ולחכות לראות מי הדיביל שיתעקש לחסום כבישים ולהתפרע דווקא בשטח שלנו. וואלה. להכין מראש מספר דליים ממים מהירקון ולהטיח בכל אידיוט שינסה לסכן אתכם בכביש, ככה בתור מזכרת לבבית מהביקור בעיר הגדולה. אם אין לכם מקום לדליים, תמיד אפשר להשתמש בקבוק עם המים המתונפים שהכנתם לרדיאטור, לצנן את להבותם. ככה וואלה כותב נגד המתלחלים. רגע, להצטייד בג'ריקנים של דלק. וכשרואים מישהו שעומד להציץ סמיק באמצע הנתיב שלכם, לשלוף אותה מהבגאז' ולאיים לעזור לו, בכך שתרוקנו עליו את המחל ברגע שהוא שולף את המצית. הצמיגים כבר דולקים, הוציאו מהבגאז' את מטף הכיבוי, ורוקנו אותו על המפגינים המופתעים. אפילו כאילו במילים אחרות, אל תחבו, יש פה עוד... אני רוצה, מטורפת עד היום. עד היום אני לא מבין איך המאמר הזה נשאר ברשת. אני לא מצליח להבין. קודם חלק מהדברים שמעתי, לפיד, בלבלתי עם זה, אבל לא משנה, הוא יצא נגדם אז, ואני רוצה לנסות לחשוב על עורך ימני
אני מבטיח לך שאין אף עיתונאי ימני שלא יעלה על בדל מחשבתו לכתוב רבע מהדבר הזה, כי אוי ואבוי מה יהיה. בכלל לא בתפיסת עולמו גם. נכון. גם לא יכתוב את זה כי זה לא בתפיסת עולמו. מה שמדהים זה גודל הצביעות. מה גודל הצביעות? שאותו עורך דעות בוואלה, שאני אפילו לא יודע את שמו וזה לא מעניין אותי שמו, באותם כלי תקשורת, מה... מה הצביעות הגדולה? שעכשיו פתאום חופש המחאה ולחסום כבישים ושלא יראו חס וחלילה במקטזית על אף אחד מהזה מה שעושים לחרדים שני וחמישי. איפה הייתם אז בגוש קטיף? אני רוצה להגיד לך עוד משהו בועז על איפה הייתם, שדיברנו על בית המשפט העליון ואותו ניצב ניסו שחם. התקשורת שמדברת על 3,000 איש כהפגנת המחאה של המדינה, המדינה במחאה. אני הייתי בכפר מימון, שרשרת אנושית שלדעתי עשרות אלפי אנשים. אנחנו כתבו לנו המחאה של המדינה בסטריפ למטה. התקשורת פה מגויסת בצורה טוטלית לטובת המחאה, כי מזהים הזדמנות להפיל את שלטון הימין. זה הסיפור האמיתי פה. ראיתי. ואם הם היו בקמצוץ, ב-10% כוח מזה בגוש קטיף, גוש קטיף לא היה מגורש. אני ראיתי את הציוץ אתמול של בן כספית על אותה אחת שזינקה על המכתזית, והוא ממש מפאר אותה, אני לא זוכר את הביטוי, אבל ממש מפאר אותה. הרי ברור שאם חרדי או ימני היה מטפס על כלי רכב של המשטרה, זו הייתה יכולה להיות תיאורטית שער של עיתון למחרת, שאומר, תראו אותם עד לאיפה הם הולכים, והם מסכנים את חיי השוטרים, והם מתנפלים על כלי רכב של המשטרה. וכשמדובר על הפגנה של שמאל, אז היא פתאום נהיית גיבורת האומה, כי היא באה לנסות למנוע מהשוטרים לעשות סך הכל את מלאכתם ולהחזיק סך את השפיות לבירה. טוב, רק קצת תגובות. אבי כותב כאן, מי שתומך בלפיד שלא ישכח שאמר שאם השמאל יבחר, אז תהיה התנתקות שנייה של 100,000 איש. אפי גואטה כותב, לא נשכח לעולמים את הגירוש הנבזה הזה. קוראים לנו כאן גם להגיע לבאר שבע, אנחנו נגיע, אנחנו מטיילים ברחבי הארץ. אשדוד זה בדרך לבאר שבע. כן, הכל בדרך. הכל בדרך לאן שהוא בארץ ישראל. בדרך לגוש קטיף. אושרת אושרי כותבת דבר נכון, שעד היום לחלק ממגורשי קטיף אין בית קבע. כמה עסקים שהלכו, אני זוכר עוד את החסלת. כמה אנשים שנפטרו מצער. החסלת שאנחנו אוכלים... אתה יודע, אם אנחנו מדברים על ההתנתקות, יש משהו, אתה הזכרת את הזווית ראייה שלך, אני לא אשכח. בערך שבוע 10 ימים אחרי כפר מימון, הייתה עוד נקודת יציאה באזור אופקים. למדתי אז בישיבה בקריית גת, באישון לילה ככה ברחנו, אתה יודע, זה כבר סוף שנה כזה, והלכנו, אתה יושב, אתה מרגיש שאתה בוער ואתה חייב לעשות משהו. הלכנו, חיכינו כל הלילה, 10,000 לפרוץ לגוש. ואז ככה 5 בבוקר מתחיל להעיר, הגיע אחד מראשי מועצת ישע ואומר, רבותיי, אנחנו לא פורצים, חזרה לאוטובוסים. ואני זוכר שבשבילי זה היה כזה משבר, כי אתה תולה תקוותך במנהיגים של מועצת ישע, המנהיגים המתנחלים, שהם אלו שיובילו אותנו קדימה, כי הם רואים מה קורה פה. וברגע האמת הם אלה שמקפלים את הזנב בין הרגליים ואומרים לך, הגעתם לפה 10,000, בזבזתם את הזמן שלכם את הלילה הזה, לא מעניין אותנו, תחזרו חזרה. חושב שהטעות הזו הייתה שלא נתנו פקודה לצעוד קדימה. אם ראשי המתנחלים היה להם אז את האומץ, גוש קטיף הייתה נשאר. אני אקח את זה מזווית אחרת. לראשי המתנחלים היה טיפ-טיפה של אחריות לנושא הזה של מלחמת אחים, בניגוד לאותם ראשי המחאה שאנחנו רואים היום. שמחפשים את זה. שמחפשים רק להסיט, לפלג, ללבות את השנאה. אני לא חושב שהיו החיילים שהיו יורים באחים שלהם. להכניס בנזין של מדורה, אבל היה להם אחריות. היה להם... אבל האחריות הזו הפילה את הגוש. או שכן או שלא, אף אחד לא יודע אם זה היה. לקיים את החוק ואימצא... גם אף אחד לא יודע אם היית פורץ, מה היה קורה. כן, כן, עדיין, אנחנו לא השמאל. אנחנו לא השמאל, אנחנו לא מנדלבליט, אנחנו לא אחרים. יש טיפה של אחריות. אני מצפה מהיועץ המשפטי לממשלה, סליחה שאני חוזר לשם, כי אני רואה כאן את התגובות וזה מרתיח אותי. ראית מה עשו עם המנורה? איך היועץ המשפטי לממשלה לא מורה למשטרת ישראל לפתוח בחקירה? אני לא מופתע, הוא מתעסק בכספים. אני לא מצליח להבין. הוא עושה בתפקיד, מה קורה לכם? הוא עסוק בכספים של נתניהו. בליכוד, למה אתם לא דורשים את התפטרותו? אני לא מצליח להבין אותם. אני לא מצליח... אולי הוא עוזר לליאת בן ארי לסגנן איזה מכתב תשובה על הבית שלו. מי שאשם בביזוי המנורה, ומי שאשם בביזוי הדגל, ואני אומר עכשיו דברים קשים, מי שאשם בביזוי המנורה, מי שאשם בביזוי הדגל, מי שאשם בביזוי התפילין, כן? זה ראש הממשלה ושר הבריאות. כי בדיוק כמו שאסור בשום מקום אחר, אפילו כאן לידינו להתקהל 20 איש, מעל 20 איש, לא יכול להיות שבהפגנות מותר. ואם זה היה אסור, זה לא היה קורה. ומי שאשם פעם נוספת בכך שלא עושים שום דבר, זה כל חברי הכנסת שלא עושים כלום ולא דורשים חקירה. אז אני יכול לומר לך שאני יודע שהשר לביטחון הפנים אמיר אוחנה ניסה לפעול בנידון וניסה לעשות משהו נגד ההפגנות, לאו דווקא של השמאל, אלא כי ההפגנות הן מדבקות,
זה מקור להדבקה, והקורונה לא אומרת, רגע, זה הפגנת שמאל, אז לא ניכנס לפה, והיועץ המשפטי לממשלה מנע את הדבר הזה. שר הבריאות... והיום פרסמו את מספר השוטרים שנדבקו וחלקם מן הסתם בהפגנות. זה אנחנו לא יודעים את הנתונים, כן או לא, אבל... בסדר, אבל יש לך פה מקור להדבקה. לשר אוחנה אין מנדט בתקופת חירום לדבר בענייני בריאות. למי שיש, זה שר הבריאות. אם שר הבריאות יש לו, הוא מחזיק, הוא יכול להוציא צו. ובצו שלו לקבוע, אין הפגנות. לא ימין, לא שמאל. אתם רוצים להפגין, לקבוע עם הקורונה, או שתפגינו 20, יש כמה שאתם רוצים, ואיפה שאתם רוצים. אנחנו תמיד מחשבנים לשמאל, אבל השמאל... אנחנו לא מחשבנים לשמאל, השמאל קובע לנו. אין חשבון בכלל, לא מגיעים לשמאל. כשהשמאל בשלטון, או כשראש ממשלה מהימין, צריך להזכיר אריק שרון, שבא מהליכוד, והפסיד במשל מתפקדי הליכוד, והלך נגד ההחלטה הדמוקרטית של הליכוד, שהוא הולך לכיוון של פינוי ועקירת יישובים וגירוש יהודים מביתם, אז כל מקהלת השמאל מחבקת אותו, מאתרגת אותו, ומביאה אותו לבצע את המשימה. וזה כנראה ההבדל בין ימין לשמאל. ואני חושב שאם עכשיו, אתה יודע, אני אקח 15 שנה אחורה, יש עכשיו את הקורונה בתקופת ההתנתקות, הכותרות היו על החוסר החיות של ראשי המתנחלים ושל אלה שמשתתפים בהפגנות. אתם מפיצים את הקורונה, אתם גורמים לגל השני. למה אתה הולך רחוק? חודשים שהתקשורת הישראלית ניסתה לצבוע את המתנחלים ואת ראשי המתיישבים בגוש קטיף כטרוריסטים, כעבריינים, כמי שיציתו מלחמת אחים, כמי שיבואו לפנות אותם יראו בנשק. בסוף מה קרה בפועל? שום וכלום, שום דבר מכל הדבר הזה לא היה. המתנחלים וראשי ההתיישבות התנהגו בצורה מופתית. בניגוד לאנשים אחרים שאנחנו רואים מה קורה, אם קוראים הבסטיליה, לעלות על בית בלפור, לגרש את ראש הממשלה, כל הדברים האלה. זה ההבדל בין אנשים שמחפשים את המאחד ומחבר לאנשים שרק, כמו שאמרת מקודם, קומץ אנרכיסטים. כן, קומץ אנרכיסטים, עוד קצת מהתגובות, יהודי לא מגרש יהודי, כותבת אילנה בן ארוש בנושא שדיברנו עליו, אופרה כותבת הלקח מהגירוש, הוא שלא עוד עקירת יהודי מבתיהם, ושמעו, אנחנו מתקרבים למניינם לראשון באוגוסט, לא תהיה ריבונות גם בראשון באוגוסט, אני כותב את זה כבר הרבה זמן. מה זה ריבונות? האמת ששכחתי מזה כבר. כן, הנה, שכחנו, נזכרתי עכשיו בזכות התגובה הזאת. אמר, אני כבר אומר את זה כמה חודשים, שלא יהיה מי שעוקב אחרי, אני אומר את זה בידיעה ברורה. וזה אולי לא תאהב לשמוע את זה, אונו אמרו, אבל זה גם קשור אולי למועצת ישע ולראשי המתיישבים, שנותנים להם משהו היסטורי, ולא יודע איך לאכול את זה. אני לא יודע, גם אם היו נותנים להם, אם היו רוצים, וגם אם ראשי מועצת יש היו רוצים, הרי אף אחד לא שואל אותם באמת. אבל כן, גם אבל אם היו רוצים, ועושים רעש, גם אם היו רוצים, לא הייתה ריבונות. יש פה תוכנית אחרת פרות. לגמרי, אבל זה מתחבר למה שאופרה אומרת. הלקח מהגירוש הוא שלא תהיה עוד עקירת יישובים מבתיהם. בוודאי שתהיה, תוכנית המאה. אם היא הייתה מיוסמת היום, יש עקירת יישובים יהודים. לפי מה שאני יודע על תוכנית המאה, אין עקירת יהודים. לא, אני אסביר לך איך. יש ניתוק של... יפה. תגיד לי, אתה אם היית גר עכשיו באלון מורה, היו עושים לך מובלט, הייתה נשאר לגור שם? זה גירוש בפועל, זה מילה מכובסת, עושים כאן... נותנים לך לחיות, אבל עובדים עלינו, לא עובדים עלינו, יודעים שהם ייצאו בלי לעשות בפועל גירוש, זו התוכנית הזאת. אנשים שכחו מה זה אומר לנתק בן אדם מביתו. אני זוכר שכל הגירוש לא בכיתי. כן, בחצי מילה, אנחנו כבר... חזרתי לביתי באופרה, והגיעו אוטובוסים של אנשים מגני טל, ואמרו לנו לכל התושבים לבוא לקבל אותם, ואני זוכר את התמונה הזאת שראיתי אישה יורדת מאוטובוס עם ילדים על הכתפיים, והילדים בוכים עם מזוודות, ושם נפל לי הסימון, מה זה אומר לגרש יהודים מביתו? איזה דבר נורא, ושם ממש הדמעות התפרצו. טוב, נמשיך עם זה. אנחנו יוצאים להפסקה קטנה, מיד אנחנו חוזרים כאן לטיילת באשדוד. מיד. חזרנו חברים, כאן טיילת, האולפן הפתוח, טיילת באשדוד. דיברנו על ההתנתקות, בואו נעשה רגע התנתקות, מהגירוש. נתגרש רגע מהגירוש הזה, ונעבור רגע לדבר על מה שכולם כאן קוזים לנו, ליד בן ארי, ליד בן ארי, למה שותקים. עוד סוג של איפה ואיפה. זה לא איפה ואיפה, זה אפילו לא חוצפה, זה אצבע בעין. זה בושה ובושה. כן. עכשיו תסתכלו, יש כאלה שלא מוכנים לוותר, חוץ מאיתנו ככלי תקשורת, כן, שאנחנו לא מוכנים לוותר כעיתונאים בעניין הזה, אבל יש כאלה שבאים ומפגינים כל הזמן. תראו לנו את הסרטון היום של ההפגנה, פעילי ליכוד שהגיעו הערב לביתה של ליאת בן ארי. אתם רואים את זה על המסך? רואים את זה? כן, רואים. רואים על המסך, אז אוקיי, ו...
בוריס אפליצ'וק, פעיל הליכוד, יחד עם עוד חברים, מגיעים כבר בפעם השלישית לשם, לביתה של ליאת בן-ארי, אתם רואים את השלטים, לדין פלילי, תתפטרי, ועוד ועוד. מסכנים האנשים שגרים שם ביחידת דיור. תשמע, אתה האמת? אני לא יודע, אני לא פרשן משפטי, אני לא בטוח שהם לא עוברים על החוק, שהם יודעים עכשיו שהם גרים במקום. הרי מה קורה? בואו ניתוח מאוד פשוט, מאוד פשוט. אם אתה בבית הזה חז וחלילה קורה, הוא בית אחר, בסדר? בית אחר שנבנה בניגוד לחוק, יש בו יחידה שנבנית בניגוד לחוק, חז וחלילה פורצת בו שריפה, מישהו נפגע. הביטוח לא יפצה בלגן, אותו. בטח. לא יפצה אותו. חד משמעית. לא חוקי, בעיה שלך. לא, אבל צריך... זאת אומרת, היא מכשילה, היא מכשילה בעבירה הזאת, וגם כל מי שעושה עבירות כאלה, גם את הסוחרים. הדבר שהכי מפריע לי, אתה יודע, זה לא קשור בין ארי, אתה יודע, שם חברים, היא התובעת של נתניהו, וזה, היא לא התובעת של נתניהו. צורך העניין, בוא נניח שהיא לא התובעת של נתניהו. כן, לא קשור בכלל. ליאת בן ארי, היא שומרת סף במדינת ישראל, היא אמונה על החוק במדינת ישראל, והיא הלכה ועברה את חוקי התכנון והבנייה, והקימה שתי יחידות דיור ללא היתר. יש חוק שקוראים לבוזגלו חוק מסוים, וליד בן ארי יש חוק אחר. עכשיו, אני מצפה כאזרח במדינת ישראל, שאותם אנשים שאמונים על החוק, שהם שומרי הסף של מדינת ישראל, יקפידו איתם שבעתיים, כתוב בגמרא. אין ערך גלנט. ברור. גלנט היה אמור להיות רמטכ"ל, נכון? נכון? היה לו פיקשושים ביחידה דיור, זרחו אותו. פחות מזה. מקפידים, פחות. מקפידים צדיק של... כחוט השערה, כתוב. אז מקפידים שומר סף כחוט השערה, וליד בן ארי, בלי קשר למה היא עושה היום ומה היא תעשה מחר, היא צריכה לתת את הדין. אם נבנו שם שתי יחידות דיור ללא היתר, זה עבירה על החוק, נקודה. זה מקרה קלאסי של אם בארזים נפלה שלבת. כאילו מה אתה מצפה מאותו אזרח שבנה עכשיו מרפסת, לא איזה יחידה דיור, מרפסת כדי שיהיה לו קצת, אתה יודע, עוד חדר, עוד זה. מה אתה מצפה ממנו כשאתה רואה שליאת בן ארי לכאורה שמה פס על החוק? זה, אתה יודע מה, מעניין מי יהיה הראשון שיתן את זה בבית משפט. רגע. קודם כל בואו נספר לכם, אני מניח שאנחנו מחר כנראה, אולי או מחרותיים נפרסם, מחרותיים זה תשעה באב, אבל אולי בבוקר נפרסם חומרים שאנחנו מקבלים בעניין הזה. אנחנו עושים ממש בדיקה יסודית בראש העין, איך אומרים, הפוך בה והפוך בה דקולה בה. הכל נמצא, אתה מגלה... לפני שבעה ימים, שמונה ימים, אלמנה שיחידת דיור נוספת בניגוד לחוק. סבא ריסה. חלון ודלת שם, משהו, חלון וגג, סליחה. הרסו, נהרס, זהו. גם נכנסה, גם נהרסה, גם עבירה פלילית. רחוב שבטי ישראל בראש העין, אותה עיר. עכשיו יש עוד הליך שמתנהל מול אדם שגר ברחוב שבזי, עבירה כמו של יד בן ארי. הוא כבר 45,000 שקלים נכנס, ושמה זה גם לפני הריסה. כלומר, השאלה היא לכאורה גם על עיריית ראש העין, האם יודעת ושותקת. הוועדה לתכנון ובנייה, בוודאי. הוועדה לתכנון ובנייה, ראית על האכיפה בעניין הזה. אבל על הוועדה לתכנון הבנייה, מי שיש האוטוריטה עליה, מי שאחראי עליה, זה ראש העיר. נכון. עם כל הכבוד, לא, יש כאלה אומרים, הוועדה לתכנון ובנייה, ראש העיר, בדיוק, זה הייתי דובר עירייה, אני מכיר את כל העניינים האלה. ונניח שהוא לא ידע, ראש העיר צריך להורות. עכשיו הוא יודע. לא מוכן לעבירות אצלי בזה, ואם מאשרים לכולם. עכשיו הם תקועים שם עם בעיה. מדוע? כי גם ראינו, גם פרסמתי ביום שישי את אותה תובעת שאמרה שזה בסף הנמוך של האכיפה, נכון? היא אמרה, אותה תובעת מאותה עירייה, מראש העין, ב-2014, הורתה להרוס שם למישהו אחר, ומעבירה פלילית, אותו דבר, אותו מקרה. אני לא יודע. ושם זה לא היה סף נמוך. אגב, אותו מקרה בדיוק, לא חלום, זה אותו מקרה. עוד מזה אין דבר כזה, סף נמוך, לא סף נמוך. עבירה על החוק זו עבירה על החוק. בוודאי שיש, מנדלבליט זה גם סף נמוך, הרף הנמוך, עזבו אותו בשקט. טוב, אנחנו כאן בטיילת באשדוד, הייתה לנו תקלונת קודם, הכל מלמעלה, זה לא משנה, אנחנו לא קובעים כלום. הכל מלמעלה, הכל בדיוק, אני חושב ואומר על מה שאמרתי. אני הייתי מצפה מחברי כנסת מימין ומשמאל, שהם רואים שומרת סף, או אחת שאמונה על החוק במדינת ישראל, עוברת עבירה שנחשבת עבירה פלילית, וזה לא משנה אם זה מערף הנמוך או מערף העליון, עבירה תכנון ובנייה,
לבוא ולקרוא לה, קומי ותתפטרי. אלא אם כן, את מוכיחה אחרת שלא הייתה עבירה. אגב, לא גם יכול להיות, לא יכול להיות שהדבר הזה יעבור לסדר היום, ולא יכול להיות, אגב, שכלי תקשורת אחרים מתתים את הדבר הזה בגלל שהם ניזונים ממנה. אם ליאת בנרי בנתה שתי יחידות דיור ללא היתר, היא צריכה לתת על זה את הדין. אם היא בנתה אותם עם היתר, הכל בסדר. מימין לא היו שום ציוצים בנושא? גם לא מימין? מימין היו ציוצים, והיה גם את אמיר אוחנה, את השר לביטחון הפנים, אם אני לא טועה, בועז יתקן אותי, אם אני לא טועה שדיבר על הנושא הזה, אבל לא מספיק. לא מספיק. זה, דיברו על כן. זה, דיברו על זה. תשמע, תכלס, כן. תכלס במדינה קצת מושחתת כמו שלנו, אם אתה יוצא נגדה ואתה בעל תפקיד פוליטי כזה או אחר, אתה יכול בסוף לחטוף על זה. ואני מניח שזה בהחלט שיקול של... טוב, לפני שנחזור לעוד כמה דברים שכותבים כאן, אופרה למשל כותבת שמחר המסע חולה, פרצופי החוגגים, היא כותבת, ייחשפו להתכונן, כל הפרשה של ג'פרי אפשטיין. בוא נגיד ככה, מחר העיתון גלוב, המגזין גלוב, מחולק בדוכנים בארצות הברית, ב-60 עשו פרומו מה הולך להיות, והתמונה של המדם, העוזרת, החברה של ג'פרי אפשטיין, הפדופיל שהתאבד, התאבד או לא יודע מה, כן, אבל לא בין החיים, מרוחה, התמונה שלה מרוחה על שער של כל המגזין, ומתחת ארבע תמונות עם השמות. קלינטון, הנסיך אנדרו, מי היה שם? עורך דין, דרשוביץ, ואהוד ברק, ראש ממשלת ישראל בעבר, כך כתוב מתחת לתמונתו. עכשיו, עזבו מה הולך להיות. מדברים שם אולי על עסקת חבילה כזאת, שתהיה איתה עסקת טיעון עם ה... גברת הזאת עם אקסואל, שהיא תפתח את הפה, תדבר על הכל, תסבר הכל, ואז יעזבו אותה, כי באמת הם רוצים את השמות הגדולים, זה הרבה יותר עסיסי, אתה יודע, בדברים האלה, אבל עצם העובדה שראש ממשלת ישראל בעבר, זה לא משנה עכשיו אם הוא עומד מאחורי מחאות, לא מחאות, עזבו את זה, ראש ממשלת ישראל בעבר, מרוע, תמונתו מרוחה על שער מגזין ענק. בהקשר כזה. בהקשר כזה. גם אם בהקשר אחר, אגב. אני מדבר על הנושא הזה שחלק מכלי התקשורת, אנחנו התעסקנו בזה, אחרים לא, חלק מכלי התקשורת, בכלל לא מדברים על זה. לא מדברים על זה. אגב, אם הייתה תמונה אפילו בהקשר חיובי, כולם ישר כותרות. אני אגיד לך למה זה כן מעניין אותי שאהוד ברק הוא... הוא לא רק ראש ממשלת ישראל לשעבר, הוא גם מוביל למחאה. כי אני הייתי מצפה מבן אדם שעשה את מה שעשה, או לפחות לכאורה עשה את מה שעשה, ויודע ששמו עלול לככב בכותרות של ארצות הברית ושל העולם החופשי, הייתי מצפה ממנו לשבת בשקט, להיעלם, לרדת מתחת לרדאר. הוא יוצא עם טון חמאה על הראש. לא רק זה שהוא לא נעלם מהרדאר, הוא מוביל פה את המחאה ומלהיט את המחאה ומממן את המחאה. אם והיו דברים מעולם או נעשו דברים שאני לא יודע, אבל שמו נקשר בכל מקרה, שלא תראה, הוא מקושר שם, שאתה עושה מחאות, זה פשוט לא ראית יותר את הכותרות, זה בדיוק הפוך. הפטנט הוא לעשות. וזה מחזיר אותי שוב להתנתקות. אני חושב, אמנון אברמוביץ' אז טבע את הביטוי איתרוג. מי שנוח לנו, הערך אריק שרון בזמנו, ואהוד ברק עכשיו, וכולי וכולי, הם מותרגים, אנחנו שומרים עליהם, הם לטובתנו, אם אנחנו נפגע בהם, זה יפגע באג'נדה שלנו, אנחנו לא נוכל להפיל את נתניהו, אז מאתרגים אותם, ואני מקווה שהכתבה הזו, שאמורה, כמו שאתה אומר, להתפרסם מחר, תתפוצץ בפנים, ולא תהיה להם ברירה, אלא לפרסם אותה. אגב, אני מקבל תוך כדי פידבקים ותמיכות גם מניו יורק וגם מצרפת, כותבת לנו צופה מצרפת שהיא נמצאת שם, אבל הלב שלה פה והיא ברוכה כל יום כן, על מה שמתחולל כן, יש הרבה, הרבה ישראל. אתמול עשיתי שידור במוצאי שבת, בדרך כלל ככה 10:30, 11:30, מתי צופים, שנח עליי דעתי. לא ישנים בצהריים וצופים בשידורים כן, של המוצאי שבת. בדיוק, אנחנו אני פותח שידור, אתמול זה היה משהו, אני חושב, לפחות שעתיים, כן. ומדבר עם קורא תגובות, ומדבר עם צופים מרחבי העולם. עלתה אתמול אביטל דירקטור, זה השם שלה, תושבת ברלין, והיא דיברה על מה שעושים לנתניהו, היא גרה בברלין מכוח הנסיבות, לא מרצון, לא משנה, משפחתה שם פועל לה בארץ, והיא באמצע השיחה איתה, אפילו לא באמצע, די בתחילת השיחה, התחילה לבכות. לוקחת ללב באופן קשה את מה שעובר על ראש הממשלה, זה ריגש המון מהצופים, ועוד מי שהיא כתבה שם מה שהיא בוכה, פשוט בכתה. היא אומרת, לא, אני מרגישה רע, היא אומרת, אני יושבת כאן, אני רואה כותרות מעולם, כי בגרמניה אתה רואה את הכותרות של גרמניה, אתה רואה כותרות של באירופה, מקומות אחרים, אתה לא רואה, פחות רואה את הכותרות בישראל. והיא אומרת ששם הכותרות שעם ישראל מפגין נגד דיקטטור, כך היא אמרה. היא אומרת, אני יושבת ורואה את זה, ואני רואה את האיומים ברצח על ראש הממשלה,
והיא פשוט, היא ביקשה סליחה כל הרעיון איתה, כל השיחה איתה, היא פשוט בכתה, היא לא הפסיקה לבכות. אתה יודע, אתה מזכיר לי את מה שראיתי היום, ראיתי היום בטוויטר את שולמית אלוני, אתמול בהפגנה הם הראו את מנחם... לא, שאתה מבזבז את הזמן שלך יפה, את הזמן הפנוי. שולמית אלוני, בן כספית, אני לא אגיד לך איפה אני מבזבז את הזמן שלי. אני לא מבזבז שם את הזמן שלי, כן. בכל מקרה... פרק תהילים יותר טוב. זה גם נכון. אבל אתה יודע, צריך גם לדעת את הצד השני... אני לא אשתמש בביטוי כן. קשה יותר. בכל מקרה, אתמול הם הראו את מנחם בגין, והם אומרים געגועים לבגין. אותו בגין שהרסתם לו את החיים, אותו בגין שכתבתם עליו כמו על נתניהו, ואותו בגין ששולמית אלוני אומרת שכשאתה מזכיר לה את האומי באיטליה, את מוסוליני, זה מזכיר לה את בגין. אז מיררתם לו את החיים, והיום כשאתם רוצים להתנגח בנתניהו, אתם מביאים את בגין, כתב אתמול מישהו, בטוויטר, מעניין, בטח עוד 20 שנה, כשהם ירצו להתנגח בראש הממשלה הימני הבא, הם הביאו את נתניהו, כמשל. געגועים לנתניהו. כן. כן, חד ושמע. טוב, בואו נראה קצת תגובות. כותבת איבון פרץ אל מליח. אין אשן ללא אש, היא כותבת, יהוד ברק צריך להתבייש, גם אם הדברים לא מדויקים. זה בדיוק מה שאמרנו. עצם זה שהתמונה שלו... תשמע, יש... הוא כוכב, הוא כוכב היום בתקשורת בארצות הברית. כאן שקט, שם הוא כוכב. בושה וחרפה להיות משורבב לפרשה שכזאת. יש הרבה דברים, נגיד, יש כל מיני שוחד, טובות הנאה, כל מיני דברים. סיפור של אהוד ברק, אפילו לא מכבוד הצופים שלנו לרדת לפרטים שם, זה באמת הדבר שלדעתי הוא ברמה הכי הכי נמוכה שאדם יכול לרדת אליה. אני מאחל לו, כמה שאני חלוק עליו. אתה יודע מה, אני מאחל לנו. אני מאחל לנו, אתה צודק. לעם ישראל, לנו, שאני זה היה ראש ממשלה. אני מאחל לנו, כמו שאני לא רציתי לראות נשיא יושב בכלא, וכמובן לא ראש ממשלה ושרים יושבים בכלא, אני מאחל לנו שהכל ייגמר בלא כלום, אבל כמו שהכותבת אמרה, קשה להאמין שיש אשן ללא אש. קשה להאמין, אבל... תראה, יש שם חיבור, הרי לא ייקחו סתם את התמונה שלו, וישימו, כי הם שומעים דברים מאחורי הקלעים, ואני חייב לומר, כשראיתי את הסדרה בנטפליקס, איך שיצא? ישבתי, חרשתי, גמרתי את הסדרה הזאת במכה אחת, ובאמת... אז אתה מבזבז את הזמן שלך? כן. כן, כי אני אגיד לך, ובוא, צריך להגיד גם את האמת. נו. אני ככה הייתי חסיד להקשיב לאלן דרשוביץ, ומאז שראיתי את הסדרה, לא מסוגל להסתכל על האיש הזה. אני הייתי פרק אחד, והמסקנה שלא היה ידוען אחד שנכנס לשם, שלא ידע מה קורה שם ולא השתתף. אתה יודע מה זה אומר, בועז, אתה לא עושה איפה ואיפה, ולא כמו שדרנים או פרשנים שמאלנים, שגם הם יראו את אותו בן אדם... לא יראיין אותו, בד לא יודע מה. לא יתראיין אצלי אחד כזה. לא אכפת שהוא תומך בביבי או לא תומך, זה לא מעניין בכלל. הלוואי וכולם היו מתנהגים כמובן. זה לא, מה, אני לא צריך להגיד את האמת. זה רמה הכי נמוכה של מוסריות, שלא משנה מי אתה ומה אתה עזור לך להגיע לשם. שפל מוסרי שאין כתוב. ואני לא, אני באמת מתקשה, עוד פעם, אנחנו לא יודעים, אין לנו הוכחות לכלום, אבל אני מתקשה לשמוע מישהי שיושבת בטוחה בעצמה. ואתה רואה שכל הסיפורים שלה נכונים, ורק זה מאלן דרשוביץ לא נכון. מעניין האם... לא יודע, לא יודע. מעניין האם מר חמה על הראש באמת ייקח צעד אחורה במידה והתפרסם לקדום אחר מידע, או שהוא יגיד שזה ניסיונות להפיל אותו. מי שמייצג פדופיל, כן? מי שמייצג פדופיל כשהוא יודע שהוא כזה, כן, הרי הוא עסקו טיעון, והוא המשיך להיות איתו בקשר והכל, בהתחלה. מי שיודע שהוא כזה ומייצג אותו, אין משחקים. מעניין אותי לראות את מהדורות החדשות של מחר בערב. את הכותרות העיתונים של עוד יומיים. תשמע, עוד פעם, אני לא יודע, תראה, זה מגזין שהוא בעיקרו רכילותי. זאת אומרת, הוא מוציא דברים, הוא שומע דברים, הוא מדבר על דברים, אבל הלך הרוח בארצות הברית, זה עסקת טיעון שהולכים לעשות אותה. תשמע, אין לה את הפטרון שלה היום, אין לה את הפדופיל, את ג'פרי אפשטיין, שכבר לא בין החיים. אין לה גב כספי, יש לה כסף כנראה, יש לה איפה, שאני לא יודע, אני לא נכנס לזה, זה לא העניין. אבל אין לה מישהו שיתמוך בה, ומה הייתה, אתה תשב בכלא? היא חייבת לצאת החוצה ולצאת מחוזקת ולשכוח שיוותרו לה. אחת כזאת על פי הסדרה. זה לפתוח את הפה, היא תפתח את הפה בדעות. בדיוק, היא תפתח את הפה ותפיל את כולם כדי שהיא... היא תפיל את כולם, יהיו שם סיפורים ויגידו שהיא שקרנית, ואנחנו יודעים, זה... יהיו המון כותרות, ואני אומר שוב, לפי העיתונות בארצות הברית, אהוד ברק יהיה חלק מכותרות שם. לא יודע באיזה הקשר, אבל חלק מהכותרות, ולפי המגזין הזה גם חלק מרכזי. צריך לומר את האמת, זאת האמת, טוב. עצוב. אני רוצה, כן, עצוב מאוד, בוא נדבר רגע על משהו שמח, אפשר למרות שיש משהו שמח בימים האלה? יש משהו חיובי, יש משהו חיובי. יש בסילואן, ביישוב היהודי, אחד הראשונים העתיקים ממזרח להר הבית. בית כנסת. יש בית כנסת שנקרא בית כנסת של התימנים.
כפר התימנים הוא נקרא, שהוקם בשנת תרמב. כפר השילוח, כן, כפר התימנים. ממש, אירוע באמת עתיק יומין, שמחר מקימים שם עמותת ידידות יחד עם השר אלי כהן, מקימים שם אנשים מכל הארץ אגב, לא קשורים לא למתי דן שראיינו אותו ולא לאחרים, גדי בשרי פתח תקווה ואחרים מגבעתיים, כולם מגיעים להיות ידידים בשביל לפתח, לשקם ולשמר את ההיסטוריה בכפר התימנים, אחד היישובים היהודים העתיקים במזרח העיר, ואתה יודע, שאנחנו מתקרבים לתשעה באב ולחורבן הבית, ככל שאנחנו, העשייה של מתי דן וכל העשייה הזאת במזרח העיר, זה מחמם את הלב, זה מרגש, זה מחזק ומחבר את הקשר שלנו לירושלים, להיסטוריה של ירושלים, להיסטוריה של העם היהודי, ואני מאחל לנו שרק נמשיך ונרחיב את ה... ופרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה בהיבט הזה, כי באמת זה הדברים שלפחות לי ולעוד הרבה אנשים בעם ישראל נותנים הרבה כוח. כן, שאלתם אם יש משהו חיובי, יש הרבה דברים חיוביים, ואני אגיד לכם מה, נכנסתי לכאן לאשדוד, הגעתי עם רעייתי לכאן היום, הסתובבנו בעיר המתפתחת, הפורחת, חוויה לראות, להסתובב בארץ ישראל ולראות מה קורה כאן. שבוע שעבר הייתי בקריית אונו, פתח תקווה, עוד מקומות שהסתובבתי בהם, ואתה רואה איזה יופי, גם בעיר שלך. גם בסדרות, יש לה פיתוח שלמה, עצום. מדהים, זה מדהים מה שקורה. עצום, וזה רק הולך ומתפתח. לפגוע בנו, ומנסים, נכון שיש שם גם מקום שהוא עם מקומות שהם מסוכנים, עם חומה שם, כאן לא ללכת, כן, אני גם מכיר. צלפים ונונטט וזה. צלפים ונונטט, מה לעשות, זה חלק מזה שזה גם אבל בצפון. אבל אין ספק, איך נתניהו אמר בעבר, מנופים, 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 לכל עיר שאתה הולך, אני רואה פה בדרום, התפתחויות אדירות של ערים, שכונות חדשות. ואוכלוסייה חדשה שמגיעה, ורכבות שיש לך, מי היה מאמין לפני 10 שנים שיהיה לך רכבת לסדרות, לאופקים, לנתיבות. ומה שבעיקר משמח אותי כשהגעתי לפה בועה, זה לראות שאנשים יושבים בחוץ, ויוצאים לקנות ומסתובבים, ויוצאים גם פה מאחורינו לא מעט אנשים. הקורונה לא מנצחת את עם ישראל כל כך בקלות, וזה שאני רואה פה אנשים ואת המסעדות יחסית בתפוסה ומלאות, זה עושה לי מאוד מאוד טוב. זה לא שלא מנצחת את עם ישראל בקלות, אי אפשר לנצח את עם ישראל. לא בקלות ולא לא בקלות. ולא בקושי. אותנו אי אפשר לנצח. זה מחמם את הלב. אבל הזכרת את המילה מנופים, ובאמת איפה שאתה לא נוסע, ואני ברוך השם חורש את המדינה, צפון, דרום, יש לי כל היום נסיעות, אני בא מהקריות. כל ערב במקום אחר. באמת, מאושר, מאושר ממה שאני רואה. מהצפון, עד לדרום, או מכיוון ירושלים, איפה שאתה לא נוסע, אתה רואה בנייה ומנופים וכבישים. וכל פעם אתה אומר, נו, הם לא עושים את הכביש הזה, ואז אתה מגלה איזה עוד נתיב. ועושים היום באמת דברים... רק היום, לפני שבועיים חנכו פה איזה מחלף מטורף ליד אשקלון, אבל את זה אתה תשמע בתקשורת, בהקשר השלילי, שמירי רגב הגיעה פתאום ואמרה ש... אם תשמע. כן. אם תשמע, זה כבר יהיה בהקשר. זה, לא, כי אם היא לא הייתה אומרת את זה, לא הייתם יודעים שחנכו מחלף. כן, מדברים איתי על ההפגנה של רועי, על ההפגנה של ראש הממשלה ב... על הפגנה שהפגינו נגדו בקיסריה, ראיתם איזה רעש עשו מ-150 איש. אני מודה, ראיתי אתמול את ההודעה שנשלחה לפיקוד, פיקוד של המשטרה. אז היה כתוב 4,000, היה כתוב כיכר פריז, 4,000 כיכר פריז, ככה היה כתוב, 400 צ'רלס פלור בתל אביב ו-150 בקיסריה. בכמעט, כ-5,000, כמעט 6,000 איש, זה מה שהצליחו להביא כל המיליונים, וכל ההשקעות, וכל הרעש, וכל התמיכה, וכל הכסף, והמסעיות, והפרסומים, והכל, והסעות. הביאו כ-6,000 איש, חלקם שם חלק נרחב אנרכיסטים. בוא נגיד את האמת, המחאות שלהם, 3 הפגנות, 5,000-6,000 איש, זה כישלון. ואני אומר לך, זה כישלון, הפגנה אחת של הימין שקצת לקחו ברצינות. כל הפגנות האלה ללא מימון, אבל הפגנה אחת שגם הייתה ללא מימון, קצת תרומות, אבל... שקצת לקחו אותה ברצינות, הביאו 15,000 לרחבת המוזיאון בתל אביב ביום שלישי. אני אגיד לך, אנחנו יום אחרי ההצהרה המיוחדת של ראש הממשלה עם טראמפ, באו לירושלים קבוצה, 200, 300, 400 איש, והלכו מהתחנה המרכזית עד בלפור, עד הבית, כדי לחזק את ראש הממשלה. אם היינו מקבלים, עם אותם חבר'ה הצעירים, היו מקבלים אחוז מהתקשורת, אחוז, באמת אחוז. משמע לך שאחוז, אני לא מגזים. מהחבר'ה שקיסריה קיבלו, כבר דיין. עוד משהו על ההפגנות אתמול. אתמול היה אירוע אלימות בהפגנה בצומת שער הנגב סדרות וכו'. אלימות מכל סוג שהיא ונגד כל אדם. ראויה לכל גינוי. ודאי. אבל הכותרת באחד מאתרי החדשות הייתה מפגין בהפגנה נגד נתניהו נדקר. ואני נכנס לכתבה ואני קורא את הציטוט שלו. והוא לא אומר שום מילה על דקירה, או על סכין, או על משהו. הוא אומר, היו אלימות, דחיפות, גופים, הכל כמובן פסול. ואז אני פונה למשטרה, מרחב לחיש, ואני אומר להם, תגידו,
הייתה דקירה או לא הייתה דקירה. זה גם לא נראה כמו. אומר לי עוד מעט, אנחנו נשלח תגובה, ואז בהודעה הרשמית לא מוזכר דקירה, מוזכר אירוע אלימות, ואני אומר לו, תקשיב, הייתה דקירה או לא הייתה דקירה? אנחנו החקירה בראשית. הבן אדם, חקרתם אותו, הייתה דקירה או לא? הזכרת המשטרה, ולפני סיום, חברים, לפני סיום אני חייב לדבר פה על נקודה, שגם לא תקבל במה בשום מקום, חוץ מאצלנו. לפני 11 יום, משיבה עוזרת היועמ"ש של מחוז ירושלים במשטרה, אתה מכיר, אביטל, אתה מכיר את הנפשות הפועלות, משיבה למכתב ששלח עורך דין בשם תושבי רחביה תלביה בירושלים, על כל הבלגן שעושים להם המחאות שם, על איכות החיים, הפגיעה, מכתב מפורט ומעניין. והיא משיבה להם, בתוך יום, בחיים שלי לא ראיתי כל כך מהר משיבים, זה כבר היה כאילו, אתם חפשו את החברים שלכם, והיא כותבת בין השאר על הטענות שהם כתבו, כותבת כך אביטל, עוזרת היועמ"ש של מחוז ירושלים, איננו מוצאים מקום להשוואה אותה ערכת בין המחאות כנגד היועמ"ש לממשלה, אשר הורחקו מביתו הפרטי בתוך שכונת מגורים, ובין מחאות המתקיימות מול מעונו הרשמי של ראש הממשלה. זאת אומרת, מול לא, אבל רגע, יש לזה עוד המשך. מול המעון הרשמי של ראש הממשלה מותר, כי זה לא שלו הפרטי. אבל היועמ"ש הוא מותרג, הוא קודש קודשים. כן, אבל כשאתה קורא את זה, מה עוד אסור? אסור גם לדעת בית של ראש הממשלה הפרטי, בתוך שכונה. איך נתנו אתמול 45 מטר מהבית שלו? אז אתה שם עורך דין נזרי שפנית בשם תושבי ירושלים, קח את זה, אני אשלח לך את החומרים ואת התמונות וגם את ההודעות המקדימות מתוך אנשים בתוך המשטרה שאמרו שההפגנה אתמול בכלל הייתה אמורה להיות שם ליד אזור המוזיאון ולא ליד ראש הממשלה, ובסוף הם המשטרה שלך, משטרת ישראל הכניסה את זה פנימה, מה אכפת להם, ראש הממשלה, יש הנחיות, מה אכפת לנו, זה ראש הממשלה, זה לא מנדלבליט. קח את זה, לך לבית המשפט, יש לך שחור מול לבן, אף אחד לא יוכל להתחמק מזה. פשוט משטרת ישראל לצערי בקטע הזה מעודדת ההפגנות נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו, לא יעזור שום סיפור אחר, גם בכל הדברים האלה מסביב. אני רואה את השיח ברשתות החברתיות, כמו בן כספית, שוב, הזכרנו אותו מקודם, שאומר, צריך לעשות מעשה. אלו מילים מפחידות, מה זה צריך לעשות מעשה? ואתה רואה שיותר ויותר אנשים אומרים את המילים האלה? אני חושב שפגיעה בראש הממשלה חלילה יכולה להיות דינה של זמן. אנחנו כמה ימים לפני תשעת הימים, להרבות באהבת חינם. לפני תשעה באב, אנחנו בתוך תשעת הימים להרבות באהבת חינם, לנסות למצוא את המחבר ולא את המפלג. שכוח, רק ככה. נועם סלע, מנדי ריזל, תודה רבה גם לכם. תודה רבה. כאן מאשדוד, ואצלך בחדשות, יואיון, גם אצלך, אווירה רגועה. די רגועה. מה אני אגיד לך, בועז? שיהיה לכם לילה.